הבכורה של מוטי וניר באום אל-פחם, אנחנו מכירים את אום אל-פחם, זה גם יכול להיות הופעת בכורה, יכולה להיות הופעת בכורה, והופעה אחרונה של מוטי וניר. רמת השרון חובה מעין משבר כלכלי, היא משחררת שחקנים, ליאור זאדה עדיין יש לו הרכב טוב. רטע עכשיו, כדור מצוין לעומרי שקל, שקל בועט, ליטווינוב עודף פעם ראשונה, עוד ניסיון של קוסטה. ליטווינוב עם עדיפה טובה, קוסטה עם כדור חוזר מעל השער. איזה יופי קוסטה, איזה יופי מעקב לכיוונו של ים כהן, כדור גדול של ים כהן, יופי של כניסה, האם כדור רוחב, האם לשער ליטווינוב, עדיפה טובה מאוד של השוער. הזדמנות, חייב להיות שער, לא, יעקב הבבא מוציא שער בטוח, אביאל בן חמו מקבל את הכדור מול השוער. הזדמנות מצוינת, חייב להיות פה שער, לא! איזו החמצה של מוחמד חטיב. איזו תנועה של דובב גבאי, אבל גם הסגירה. והטעות, דובב גבאי עכשיו, מכניס את הכדור לרחבה, הזדמנות! בחוץ! איזה מצב נפלא לאום אל-פחם. דרור ניר עכשיו מקבל את הכדור מפנוי במרכז, ריח של שער באוויר, ליטווינוב יוצא, עודף פעם ראשונה, רטה מכניס את הכדור לרחבה! איזה מצב של חטיב והכדור בחוץ. רוספינד, פעולה מצוינת של אור רוספינד, הכדור עכשיו יעלה למרכז, רטה, נגיחה, הכדור בחוץ, איזה מצב אדיר. אחלה מלובני, הזדמנות מצוינת לרמת השרון, אור רוספינד ייקח את הכדור הזה, גם עומרי שקל נמצא שם, שקל בורח, אור רוספינד, הזדמנות מצוינת, ביתה של רוספינד, הכדור, האם הוא עבר את קו השער? מה מסמן הכוון? מסמן להמשיך, איזו עצירה של תומר ליטווינוב. יונתן לוי יוצא חזק, יונתן לוי יוצא חזק עם הכדור, מי יעצור את הקטר הזה? מי יעצור את הקטר הזה? הזדמנות מצוינת, בן חמו חייב לכבוש, בן חמו, הכדור בחוץ! יואב מזרחי מסיים את המשחק 0-0 בגרונדמן, אכזבה מאום אל-פחם, רמת השרון נתקלה בשוער מצוין, בתומר ליטווינוב, הגיבור של המשחק.